ערב אחרי המהדורה, הקרב על המוח, האלגוריתם של האהבה, סרטו של דרור גלוברמן, בוקר טוב. בוקר טוב, יאב. יש אלגוריתם של אהבה? כאילו מה, אנחנו בשורת קוד במוח שמשפיעה? יש ניסיונות לעשות את זה, ויש גם המון שינויים שכבר קרו וקורים בעולם של הזוגיות והדייטינג והרווקות והרווקים, הוא אחר לגמרי ממה שאנשים שהתחילו לצאת לפני 20 שנה זוכרים, הוא השתנה לחלוטין. וכשאני מסכם את כל מה שהבנתי מהדבר הזה, זה ש... שאתה לא מבין כלום. ששם אולי מתרחשת המניפולציה הכי אכזרית שאלגוריתמים עושים על בני אדם. יותר מפייסבוק, יותר מאינסטגרם, יותר מה שאתה רואה היום ברחובות, שזה אנשים שקראו כמה פוסטים וזה מכל הצדדים, בדייטינג קורה... למה? כי זה בא לצורך הבסיסי לאהוב ולהיות נאהב? בדיוק, ולא להיות בודד, ולהתרבות, ועוד צרכים במשפחה הזאת, ושם כל כך קל לקחת אנשים שכמהים לקשר, כמהים לזוגיות. אבל ואיך זה עובד? ולסובב אותם. ואיך עושים את המאצ'ינג, ואיך עובדים עלינו? אז תראה, קודם כל, אתה מסכים איתי שהתדמית מבחוץ של מי שלא נמצא שם, זה שיש שם מלא אופציות, ומלא דייטים, ומלא סקס, ורק תבחר כמה שאתה רוצה. בסוף... לי זה נראה כשהמערב הפרוע מהמערבונים שראינו פעם, זה גן ילדים מאוד טוב לעומת מה שהולך שם. אתה ממש צודק. כל הקדמה הזאת בסוף החזיר אותנו לג'ונגל. אנשים מונעים מהדחפים הכי קדמוניים שלהם, מה האישה צריכה להביא, מה גבר צריך להביא, הכי קדמוני, הכי פרימיטיבי, שם, לשם אנחנו נזרקים. ובסוף, אתה רוצה לנחש כמה סווייפים, כמה בני זוג פוטנציאלים צריך לראות עד שאתה משיג קשר עם מישהו, עם מישהי? זאת מספר. אחד לאלף? היית מתה. יותר? אחד ל30,000. וואו. בממוצע אתה תראה 30,000 אנשים עד שיהיה לך קשר. אגב, כל ה30,000 אנשים האלה יגיעו לחמישה דייטים. מה זה בממוצע. קשר? מה זה קשר? קשר זה... קצר, יחוד קצר, ארוך, משהו שאתה אומר, וואלה, קיבלתי מזה משהו. אז רגע, אז בואו נראה קטע מהסרט שלך שישודר הערב. נתן לי, עזרי לי עכשיו רגע עם מספרים. כמה, מתוך 100 תמונות של גברים, כמה יקבלו ימינה? אולי 20. 20 זה הרבה. כמה סווייפים בממוצע צריך לעשות כדי לקבל מאץ' אחד? כל ימינה הרביעי שלי אני מקבלת איזה מאץ'. מתוך 20 ימינה, רבע, יש לך מאץ'. זה 5. מתוך 5 מאץ'ים, כמה יפכו להיות שיחה? אולי 3 יכתבו לי. כמה מסיכות האלה יימשכו יותר מ-4 שורות? אולי 1. 1. אז יש לנו מתוך 100 סווייפים, שיחה 1. מה הסיכוי של השיחה הזאת להפוך לדייט? ומה הסיכוי של הדייט הזה להפוך לקשר? אני לא יודעת. קשה לי להגדיר במספרים. סיכוי קטן. כן. אין להם מושג מה המספר. הוא כל כך קטן שאי אפשר לחשב אותו, הסיכוי לצאת עם משהו. וזה האנשים הממוצעים, הם בסדר גמור. הצד החיובי בזה זה שאנשים לומדים מתמטיקה. אבל למה זה קורה? עם כזה צענק, לכאורה, אתה יודע, הסתברות להצליח, הייתה אמורה להיות הרבה יותר גבוהה. אתה צודק. ואגב, הלוואי שאני הייתי היזם שלפני 10 שנים אומר, בוא נחבר בין רווקים ורווקות האפליקציה. האינטרס של האפליקציה זה גם שתישאר שם, שלא תצא, שתמשיך. אם חלילה הרווחת את מה שרצית, שזה קשר, לא תחזור לאפליקציה, היא הפסידה. וברגע שהיא רואה, יש מלא מניפולציות שם, הנה אחת. ברגע שמישהו לא חוזר לאפליקציה איזשהו זמן, הם מקפיצים לו התראה עם המישהי הכי יפה או המישהו הכי חתיך שיש. בוא נראה אותך עכשיו, לא חוזר לראות, אופה, מעניינת. אולי הדייט שיש לך עכשיו פחות טוב, וזה אומר שהשפע מטמטם את האנשים, הם לא מוכנים להתפשר, הם רוצים ישר לקפוץ לעוד מישהו ועוד מישהו, כי זה אשליה של אינסוף, לא מתפשרים על שום דבר, ואתה יודע מה עוד? האמפתיה הלכה לעזאזל. כי אני לא רואה בן אדם, ולא אכפת לי מהרגשות שלו, אני רואה מסך. ואז אם הוא שנייה מעצבן אותי, מה אני עושה? יאללה, לא עונה, ביי. ג'ונגל. אין אימוס, אין תרבות, ואנשים פשוט חוזרים אחורה. לא, וגם יש הרבה פייק. אנשים שמים את הצדדים היפים שלהם, אתה מגיע למציאות, הם מצלמים את הצדדים. אתה יודע. כן. איך אני יודע? כי אתה מספר לי. כן. אז אנשים שמים את התמונות הכי יפות שלהם, כולם מרמים קצת בגובה, במשקל, בתמונה, במעמד, בסטטוס, באוטו שאני מצטלם, כל מיני רמאויות קטנות כאלה. מה שאומר שכשאני אפגש בדייט, את תתאכזבי בטוח. אבל זה לא למדו, תגיד לי, לשקר בתמונות, לקראת פגישה, כמו שאתה אומר, בגובה, במשקל, בזה, מה הרי בסוף המציאות תתנגש עם ה... נו, אז יש עוד מיליון, הוא אמר לך. לא, התשובה היא לא. אבל תגיד, דרור, אני, כאילו, הדור, אתה יודע, שמעלינו חושב, היה חושב שאפליקציות זה לא משהו שכדאי להיכנס אליו, שזה מלוכלך. אז השאלה היא, כאילו, מה הדור היום חושב? הדור היום, בגלל שאפליקציות הצליחו כל כך הרבה,
אין לו אופציה אחרת. ללכת, לדבר עם מישהו ברחוב, או להתחיל עם מישהי בבר, זה כל כך מוזר, אם אתה מתחיל לדבר עם מישהו... לא, זה גם אם אתה לא שם, אתה לא קיים, לא? לא, זה גם התחיל בקורונה. הקורונה דחפה את זה נורא נורא חזק, ואתה אומר לו, אתה אומר לבן אדם, טוב, אתה הבנת שהאפליקציות לא עובדות, עושה משהו אחר? אומר, אז מה? מה עושים? איזה עוד אופציות יש? טוב, כאמור, זה קורה הערב, הקרב על המוח, האלגוריתם של האהבה. אגב, איך הפרופיל שלך בטינדר נקרא? אמרתי לאשתי, תשמעי, אנחנו כבר ביחד 10 שנים נשואים, ולא ניסיתי זה אף פעם, לא הייתי, זו חוויה דיגיטלית שאני פספסתי. איזה תירוץ, אני עושה סרט, אני פותח פרופיל, אתה גאון. זה לעבודה. אה, כן, אתה צודק, עבודה. היא אמרה לי, תפתח. פיקוח נפש דוחה שבת. היא אמרה לי, תפתח. אמרתי לה, את בטוחה? היא אמרה לי, תן לי לחשוב על זה עוד פעם. אני חייב להגיד, רותם גרוס, הכין איתי את הסרט, עבדנו עליו מאוד קשה. יפה. בוקר טוב, אביבה. בוקר טוב. מה העניינים?